מעשה של אדם שקם בוקר אחד, איש זקן, קם בוקר אחד בביתו, ולפתע שם לב שהוא שמח. שהוא שמח באופן שהוא לא היה שמח קודם, אף פעם בשמחה שכזו. הוא שמח בשמחה מדבקת. הוא שמח בשמחה שרוצה, שמבקשת, לפרוץ ממנו החוצה. כפי שהוא שמח, הוא רוצה לדבק את שמחתו. ידוע, השמחה, כמו האהבה, תמיד רוצות להתרחב, לכבוש. והאיש שלנו, שחי עד כה חיים שהוא יכל להגדיר אותם כאילו נורמליים, כאילו ממוצעים, כאילו אין בהם בעיות, אבל יופי. הוא שמח, ועד עכשיו הוא אף פעם לא חשב שחייו מיוחדים באופן כלשהו. ולפתע הוא צריך להתמודד עם התחושה שיש לו משהו לחלוק עם העולם שלו, שיש לו משהו לחלוק עם האחרים, שיש לו משהו שהוא לא רוצה שיובד ביחד איתו מן העולם בכלל. ומה הוא יעשה? הרי ימיו קצרים, הוא יזדקן כבר, הוא לבד, הבריאות שלו לא מי יודע מה, והוא עסוק מאוד בענייני העולם הזה, בענייני עולמו. איך הוא ימסור, איך הוא יוריש לעולם שלו את השמחה החדשה הזו שכל כך טוב לו לחוות אותה? אז הוא מחליט לעשות מעשה. יוצא מהבית, משיג לעצמו דפי נייר, או אולי אפילו, בוא נשים את זה במקום אחר, משיג לעצמו יריות קלף, יריות אור מעובד וסיד, דק דק ויפה ונעים לכתיבה, קולמוס יפה, דיו שחור מבריק. יושב לו באיזה כיכר, על ספסל אל מול שולחן, ומתחיל לנסות לכתוב את שמחתו. הוא כותב דברי שיר, ודברי השיר שלו משמחים אותו עד מאוד, והוא רואה אותם נפלאים. אבל הוא גם פיקח, הוא גם נבון, הוא צריך להתנסות בכל זאת, והוא עומד עם השיר שלו סך הכל כמה שורות בודדות בחרוזים, בהם כל שמחתו מובט, והוא מראה את השיר שלו לעוברים, לשווים. הוא מקריא אותו בעל פה, פה ושם. אף אחד לא מתייחס אליו באמת, הוא לא באמת מוצא קהל לשיר שלו. אנשים מסתכלים עליו, איש קצת מוזר, אולי איזו מילה מהשיר, אולי חרוז אחד קטן, אולי ביטוי מוצלח, אולי מטאפורה, משל אחד קטן, נשאר באוזניים של מישהו לרגע קט. אבל אנשים רצים מכאן לשם, למי יש זמן לשירים, למי יש ראש לשירים. לא נראה שיש לאף אחד ראש לשמחה של האיש. אז הוא מבין שצריך להתאמץ יותר. הוא רוצה להוריש לעולם את שמחתו, ושמחתו רק מתחזקת מכך שהוא לא הצליח בינתיים למסור את השמחה, להוריש אותה, לחלוק אותה, לפקוד בה את הארץ. אז הוא מחליט שזה לא יהיה כבר אמרי שיר, זה יהיה עכשיו שירה ארוכה, ספר שמסביר את שמחתו,
שמספר את תחושת השרירים, שמספר את תחושת התודעה, שמספר מה קורה בליבו, שונה ממה שהיה עד עכשיו. הרי הוא לא חווה שום ניסיון חדש, שום דבר לא השתנה באמת בשגרה שלו, אלא רק הוא רוצה למסור את התדר. הוא רואה צבע אחר, הוא שומע את המצוי שלו בצליל שונה מהרגיל. הריח של המציאות השתנה לגמרי. אז הוא יושב וכותב סיפורו של איש שעד עכשיו חי חיים אולי נורמליים, אולי רגילים, אולי שלא, אבל ללא מודעות של שמחה ממש. ולפתע יום אחד קם וראה את עצמו שמח, ואז לראשונה בחייו הוא מבין שיש בו משהו שהוא רוצה להוריש, לחלוק, וכתב את הספר. ארוכות ישב את כל אותו היום על יריעות קלף או על דפי נייר, על מה שתרצו, או אולי על טלפון לא, על טלפון לא, על יריעות קלף או על דפי נייר, וכתב את ספרו. וכל דף שהוא סיים לכתוב או כל יריעה, הוא העביר אותה לצד כאילו זה כבר ספר תפור, והמשיך לכתוב ביריעה הבאה. וכך כתב וכתב שעות ארוכות. כשסיים חיפש חוט פשטן טוב וקרח את ספרו, תפר אותו היטב היטב, ואמר לעצמו, הנה לי ספר, הספר הזה אני אוריש אותו לעולם, הספר הזה יוכל לשנות משהו בחיים של כל האלו שחיים סביבי ושל האלו שיבואו אחריי. אולי ספרי יוכל לשנות משהו בחיים, בזיכרון של אלו שהיו לפניי. אבל מה הוא יעשה עם ספרו בידיו במרכז עיר כלשהי, במקום אפור ואנשים רצים מכאן לשם, ואם קודם לא יכלו לשמוע שורה אחת מהשיר שלו, איך עכשיו יעצרו לקרוא את ספרו? אז הוא שם את ספרו בתוך התיק הרעוע שסחב על גבו, וחשב מה יעשה. הרי השמחה הזו חלילה יכולה להיפסק בן רגע, בכל רגע נתון החיים יכולים לחזור לנורמליות שלהם, ואני רוצה למסור את השמחה הזו לבל תיפסק. אני מבין שאני קיבלתי את השמחה הזו בחינם לגמרי, זה נפל עליי. אז האופן היחידי, ופה מתחיל להבין שהוא מבין, ואז הוא אמר לעצמו, האופן היחידי, השמחה הזו לא תאבד לי לעולם, הוא שאני אסתיר אותה עד כדי כך שתהיה בפני כל. השמחה שלי צריכה להיות פזורה עד כדי כך שאף אחד לא יזהה בה משהו מוזר, שונה, כי היא תהיה מצויה בכל מקום. באין הסתר גדול מזה, באין ירושה גדולה חזקה מזו. אז הוא הלך בצניעות רבה, הוא הבין שהוא לא צריך לעשות גדולות מפורסמות, אלא הוא צריך בקטנה, מה שנקרא, למסור, להזריק אל תוך העולם שלו את שמחתו. וככה הוא יוריש את השמחה שלו לעולמו, ואם הוא יצליח להוריש את השמחה שלו לעולמו, השמחה שלו לא תאבד לו לעולם ותהיה תמיד שלו. אז ישב לו האדם באיזושהי מדרכה, בדיוק בין תחנת אוטובוס לבין חנות של קצב
ישבנו שם, נשען על דלת מברזל של איזה בית, וחשב שהוא צריך לשיר את השמחה שלו. ובאו אליו מילות שיר הרבה יותר פשוטות מהמילים של אותה שירה שהוא רצה שאנשים יקראו ויפעמו ממנה. עכשיו הוא רק רוצה שיר שאנשים ירצו לשיר אותו איתו. וחשב והתחיל לאט לאט בעיניים חצי עצומות לשיר את שירו, שיר של שמיים שמשנה את צבעיו בתוכו, שיר של אנשים שמשנים את צבעותם עם א' בדברים אחרים, כי לא רוצים לריב, כי לא רוצים ללחום. שיר של שירים, של הרבה שירים ששמע בילדותו, ששמע לאורך כל חייו, והתחיל להזכיר בשירו את כל הדברים שיכול היה וקשורים לשמחתו שלו עכשיו, כל מה שאי פעם נכנס דרך חושיו אל תוך ליבו, ושעכשיו נראה שכל הדברים האלו נשתזרו ביחד להרכיב, לצייר תמונה של שמחה חדשה. והוא שר במילים לה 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 טרה לה לה, ושר ויוסיף מילים על מילים, ואיש אחד או שניים מהאלו שעברו על ידו נשתהו לשנייה, לדקה דקותיים, ואפילו שמו בין ברכיו פרוטה אחת או שטר, כי חשבו שלשם כך הוא שר, ולא הבינו את שירו. אבל היו כאלו שבכל אופן כשהלכו ממנו הוא שמע אותם מזמזמים את שירו. כמובן לא יכולים להחזיק בזיכרונם את המילים שהוא שר, אבל משהו בזמזום עשה להם את זה, אז הם כבר לא החזיקו את המילים, אבל את הטרללה שלו, טרללה, החזיקו ושרו. ואז היו קצת יותר משוגעים מסתובבים על המדרכות ממה שהיה קודם. והוא שמח, והוא שמח בחלקו רק מלנחש את אותם אנשים שמחזיקים משהו ממנו, אבל זה לא מספיק. הרי הוא מתאמץ מאוד למצוא דברי שיר להלביש על ניגון כלשהו, ואנשים מחזיקים את הניגון ולא את המילים פרי מאמציו, פרי השתדלותו. אז הוא הבין עוד פעם שהבין שיש משהו לא נכון בהשתדלות הזו, או יש משהו שאינו מועיל בהשתדלות שלו. אולי בכלל לא צריך להשתדל, אלא צריך להתנגן. כי אנשים מנגנים את מה שהוא במאמץ כזה גדול בוחר לשיר. אז שתק בן רגע, קם על רגליו לשנות את הסט אנד סטינג שלו. הלך כמה רחובות, הלך כמה דקות, מצא לעצמו מקום אחר. עמד לו בעמידה נינוחה על יד חלון ראווה של חנות לכלי תפירה. התרכז שנייה לשכוח את מילות שירו, ואז לקח לעצמו רק את הטרללה והתחיל לטרלל את שמחתו. טרללה, בניגון אחד או אחר, טרללה, וקולו ננעם עד כדי כך שהוא בעצמו
התחיל להתלהב ולהתאהב בקול הנעים שמעולם לא שמע מעצמו, וקולו ננעם בטרללות וטרללים. ואנשים באמת, נראה היה שעברו על ידו ולפחות חייכו, לא היה מי שלא יחייך. אל מול המראה הקצת הזוי הזה של איש ששומעים ממנו, שמחה, וזה דבר נדיר, אבל עדיין, מה יש בשמחתו? אנשים עוצרים קצת יותר, קצת יותר ממה שעצרו מקודם. וכשעוצרים, כשעוצרים מולו, לא יכולים להתאפק פה ושם, גם מלשמוח הם עצמם ולחייך. והוא מרגיש שיש פה משהו אחר, יש פה משהו של רפואה. יש פה משהו שכל שלא ננעם, לא מפאת בריאותו, גם לא מתוך כך שהשמחה מבריאה אותו, הרי השמחה אכן מבריאה אותו, אבל זה לא מה שמשנה את הקול שלו. מה שמשנה את הקול שלו זה פתיחת הצינור לתת לשמחתו לשפוע החוצה. זה שהוא הבין כבר מזמן, לפני כמה השתדלויות, אחורה, הוא הבין שהאופן היחידי בו השמחה הזו תימצא לו, תהיה לו זמינה תמיד, יהיה שהוא יסדיר אותה ברשות הרבים, בהישג יד של כולם, ואז היא תתרבה בתוך כל אחד ואחד, כמו וירוס טרויאני שמתקינים אותו במחשבים פומביים, והוא רק יעשה שמח בכל מחשב ומחשב, ואז הוא לא יובד לעולם, כי הוא וירוס טרויאני המכפיל את עצמו ומרבה את עצמו. רק שהוא וירוס טרויאני לעשות טוב. אז הוא מבין שקולו נאה מתוך כך שהוא משתיל שמחה בחוץ, מחוץ לו. הוא לא נותן לשמחתו להחמיץ בפנים. אבל מה? עדיין, וואו, המעיין הנובע בתוך ליבו רק גובר. ואין מנוס, השמחה באופן הזה שהוא מנגן אותה, ואיש אחד שומע, שני אנשים שומעים, שלושה, אחד מתוך שלושה יוצא, וגם הוא מטרלל טרללללללללה, והולך ככה ברחוב, ואפילו עולה לאוטובוס בטרלללללללו, וכולם באוטובוס, זהו, משהו קורה, אבל זה מעט מאוד, זה כאילו צינור, צינור דק, כמו שערה, שערה מתוך מכחול. וזה לא מספיק, כי הנהר, הזרם מתוך הלב שלו רק גובר. יש משהו כמו התלהבות עצמאית של השמחה, שכל כך שמחה השמחה בכך שהיא יוצאת החוצה ומשנה את הצבעים ומשנה משהו, והשמחה מתלהבת מעצמה ואז יוצאת ביתר עוצמה, ואין צינור בגלי הקול של הטרללה, אין צינור מספיק עבה להכיל כל כך הרבה שמחה שרוצה לצאת החוצה, ואז כאילו היא נעשית מוצקת בתוך הלב, וזה קשה, והצינור כאילו נסתם, כמו שהשמחה מתאבנת, נעשית בשמיכה, וזה כואב, כואב בלב. והאיש מחזיק בשתי ידיו את ליבו וכואב לו בחזה, והוא מבין שלא הולך להיות טוב לו אם הוא ממשיך רק בצינור הזה, שהוא הרבה יותר טוב ממה שהיה מקודם, כשהוא ניסה לכתוב דברי שירה. שירה? אף אחד לא התייחס לזה, ריבונו של עולם. וכשהוא ניסה אחר כך לכתוב
בספר את הסיפור של, של איש ש, שזה הוא עצמו, אבל הוא לא יודע איך הסיפור מסתיים בכלל. ובכל זאת הספר אצלו בתיק הגב שלו, ואם הוא ייתן אותו אפילו לאנשים חכמים, הוא חש נורא שאנשים החכמים האלו יקראו את הסיפור של עצמם בספר שלו ולא את הסיפור שלו, והסיפור של עצמם הוא לא כזה שמח בינתיים, וחבל, כי אנשים בדרך כלל בכל ספר שהם קוראים, מה שקוראים זה הסיפור של עצמם, והם עצמם לא כזה שמחים, ולרוב גם לא כזה חכמים, אז בשביל מה לתת להם ספר בו יקראו דברים ש... אבל עכשיו בכל אופן מה שיש הרבה יותר טוב, אבל הוא מרגיש שזה לא יחזיק מעמד, כי השמחה מתרבה בליבו ולא מוצאת איך לצאת, גם לא בצלילי הטרללה בזרם מספיק להביא מרגוע, להביא מזור לנפשו. אז הוא שותק, פוקח עיניים, רואה סביבו במעגל שישה שבעה, בחצי מעגל שישה שבעה אנשים, שתי נשים, ילד אחד שהוא באמת עומד קרוב אליו, כלב, שני חתולים, נבהלים קצת כשהוא שותק פתע ופוקח עיניים, נבהלים קצת, מתפזרים בזריזות, ואז הוא תופס רגליו וחוזר לדרך, לאט לאט, פוסע צעד בצעד, מרגיש שהוא מודע לכל צעד, לכל סנטימטר שהוא הולך. הוא מסתכל סביב, נושא עיניו למרום, לשמיים, מסתכל סביבו בגובה העיניים, צופה לבלטות במדרכה, מסתכל בהקשבה, בדייקנות, על הרמזור, על הצבע שנפל מהברזל, מהמות ברזל עליו עומד הרמזור. רואה פרטי פרטים שהוא היה מודע להם, אבל אף פעם לא הקשיב אליהם באמת. ועכשיו רואה אותם ומתבונן בכל פרט ופרט, ולא חושב ולא אומר, ושם לב פתע שהוא גם לא שר, שהוא רק שמח. אבל עכשיו הוא שמח בשמחה שמוצב לעצמה אורך, רוחב, עומק מתוך הלב, לא יוצאת אפילו מתוך ליבו, אבל כל רגע שעובר הלב כואב פחות, כאילו אין כבר צורך להזרים מהלב החוצה שום דבר, אלא יש לו תחושה כאילו הלב עצמו מתרחב, מה שלא קרה לא בשיר שכתב, לא בספר, לא בשיר שהושר, לא בהינגנות טרללה וטרללים וטרללות, ככל שזה היה כיף ושהוא אהב את הנעמת ליבו ואת הנעמת קולו תוך כדי השיר. אבל הוא לא חש שום דבר דומה למה שהוא חש עכשיו לפתע. והוא מסתכל סביב והוא מנסה למצוא להיכן ליבו מתרחב, ויושב לו שוב באיזו גינה, בגינת שעשועים לילדים, היום קצת גשום, עוד מעט צהריים, ילדים אין כאן בגינה,
הוא יושב בקצה של המגלשה שם למטה, מגפיו בתוך החול, נשען על המגלשה, חצי עוצם את עיניו הפעם, ושר לעצמו בכל לחש, לא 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 לא, והוא מרגיש התלהבות קטנה בסול, לא סי, והוא מודע לכל תו ותו המתנגן במיתריו ויוצא מגרונו, ואף אחד אינו שומע, והפעם זה במכוון, הרי היכן שהוא ישב אין מי שישמע, והוא כאילו מנעים רק לעצמו, והוא מוריד, הוא מוריד את קולו, מוריד את צליליו, מנסה להגיע, להביא את תדר מיתריו עמוק עמוק עד כדי פתחי הלב. הוא מחפש, הוא מרגיש שהוא שולח את קולו דרך ורידים ועורקים, קולו שוחה נגד זרמים עד כדי ליבו, ויש עיניים בקולו, ועיני קולו רואים שהלב פשוט מתרחב בו, מגיע לגבוליו, לגבולות גופו, והלב ממשיך וממשיך להתרחב, להיעשות שקוף ורח ורקיע וגמיש, והכל כאילו ליבו, ליבו כאילו בלון שנעשה יותר ויותר דק ושקוף, עד כדי שלא ייראה לעיני מי שאינו יודע מראש ששם הוא, כמו הספר שהוא סוחב בתיק הגב שלו, כמו השיר שהתנגן איתו בכיכר. ואז הוא מבין שהפעם הוא הבין באמת שהוא מבין. ושם במגלשה, בקצה המגלשה, האיש הזה, שאינני יודע שמו, או אולי אני כן יודע שמו, או אולי, אולי באמת אינני יודע שאני יודע שמו, שאינני יודע שאינני יודע מה שמו, או שאני צריך לתת לו שם, אבל לאו דווקא עכשיו הוא בכל איתכם. אז האיש הזה, עכשיו כן, הוא יודע מה הוא עושה. הוא עוצם את עיניו, אבל לא בכוח. ככה. אני לא יכול כי אני בנהיגה. אבל הוא כן, אני כן יכול, אם לא היו שוטרים בסביבה, אבל הוא עוצם את עיניו. הוא עוצם את עיניו, מתנועה לאט לאט, מבקש לעצמו להיכנס למטוטלת הזמן, להתגנב עם הבלון הזה שיוצר כאילו אקוסיסטם חדש, עולם חדש בתוך העולם, עולם שהוא העולם עצמו, אבל שהוא יכול לדמיין אותו אחרת, בצבעים שלא נראו מהעולם בעולם, בתדרי קול שלא נשמעו. ואז הוא בתוך השיר הדומם שלו, והוא רק חושב, מספר לעצמו כבר סיפור
ללא מילים, ללא דמויות, סיפור כבר ללא קול, שהוא סיפור שבתוך הסיפור של סיפור שמחתו, הוא השיר של השמחה, הוא הסיפור שאי אפשר לזייפו ואי אפשר להבינו אחרת ממה שהוא, כי אינו מסתפר ואינו מסופר, אלא רק כביכול מתרחב בדמות של לב כובש עולם. והאיש בעיניים עצומות מדמיין לעצמו, בלי מילים ובלי דמויות, את שיר שמחתו. והוא לא רואה, אולי הוא יודע, אבל אנשים בודדים במקומות שונים רואים מעין דמות חדשה ברקיע השמיים, מעין דמות שהם לא יודעים, כי לא יודעים, אינם יודעים אותו, אבל אותו הדמות זה דיוקנו של האיש השמח, השמח בשמחתו. ואנשים אחרים, מלאכים, אנשים שהולכים מחפשים מרגוע על שפת הים, אנשים שטסים על אווירונים מכאן לשם, אנשים השתים בימים ובנחלים, רואים דמות יפהפייה בהרמוניה שלה, בשמחה הנשקפת ממנה, אותה דמות נשקפת משמיים על פני המים. והם לא שואלים ולא נשאלים עליה, אפילו אינם מחייכים, אבל משהו, משהו שונה נדבק להם בתודעה, באופן בו הם מדברים מעתה, באופן בו הם נשמעים מעתה, בקו שהיד שלהם מצייר כשמביא את האוכל מהצלחת אל הפה, באופן בו הם רואים את העורב אף בפניהם, והפעם לא נוחת לחפש בשר מת מתחת לעצים, אלא מבקש לעוף רחוק. וגבוה. ואנשים במקומות שונים פוגשים לפני עיניהם מטושטש כזה, שקוף כזה. תדרים בציורים לפי התרבות ולפי התודעה של כל אחד ואחת. והוא יודע ואינו יודע, יושב לו שם במגלשה, והוא רק מבין שיש רק מטר של אותיות, של אותיות מאלף בית בלתי מוכר או כן מוכר, בלתי מזוהה או מזוהה רק לו, שיורדים ומתחברים בתודעה חדשה של אנשים. והוא רק מתאהב באותיות הקטנות האלו, ולפתע הוא חושב שמה שהוא עושה זה להתאהב. הוא באמת כל סוד השמחה שלו, וואו, הוא מתאהב, וזה סוד השמחה שלו. הוא לפתע מבין
שמה שקרה איתו מההתחלה שהוא התעורר שמח והוא לפתע גילה שהעולם מסוגל לשמחה ושזה האופן היחיד בו ראוי לכבוש את העולם ולא רק ראוי אלא שיש לכבוש את העולם ושאין מנוס מלכבוש את העולם אם אתה שמח ואין אופן אחר באמת לכבוש את העולם ממש לא בשירה ולא בספר כי אמרנו כבר בספר שתכתוב כל אחד יקרא את הספר של עצמו ובשיר שתשיר הרוב כל אחד ישמע רק את השיר המתנגן בליבו ואיך ואיך תעזור למישהו בכלל למצוא מרגוע לנפשו ולקלוט את שמחתך או להשיג את שמחתו אם לא בכלים האלו בהם ידעת לתקשר עם העולם עד עכשיו האיש שלנו מבין סוף סוף שהוא רק יכול להיות את העולם אם הוא רוצה להשפיע שמחתו, להרבות את שמחתו, אם הוא רק רוצה בתוך ליבו ששמחתו לא תאבד לו. אז אין מנוס מלהתהוות העולם כולו. יקום האיש מקצה המגלשה, ילך בשמחה עם שמחתו השרויה בו לנצח כי שחרר אותה לכל העולם, לכל עולמו ומעטה הכל יהיה כפי שהיה ושום דבר לא יהיה שוב כפי שהיה עד עתה כי הוא גילה אהבה אהבה המשרה את עצמה על כל המצוי ואין צורך שהמצוי ידע ואז הוא יראה ברחוב מעטה מישהו כואב ואז כדוגמת כאילו בשפה שלו באלף בית החדש שבליבו הוא יראה רייש פי אלף ומעצם ראותו רייש פי אלף רפא בתוך ליבו ומול עיניו ישליך רפואה על הכואב ויקום הכואב לפאר פי אלף רייש וכל אשר הזיק לו והעציב אותו ינשור מתודעתו לבל ידע אפילו כמו אפר א' פי רייש נדף ברוך ודי לחכימה ורזימה ורמיזה וכל מי שירצה יעורר את שמחתו לכבוש להתהוות עולם שלם ואת יתר המעשה הזה הזה ממש ידע בעצמו כי מעצמו ידע ולעצמו כי לעולמו ידע תמיד ויוהב סלע נצח ועד חברים יקרים,
תודה שליוויתם אותי עד כה. אולי זה הסיפור, אינו כי אם הסיפור של הקניית משמעות לפקקים שבדרך, או בכלל לצורך שלנו ללכת לאורכה של דרך כלשהי על מנת להגיע לאנשהו. תחשוב על זה. אוהב אותך ואותך. נסיעה טובה.